מה יעשה אדם מבודד בקריאת פרשת זכור ובקריאת מגילה? טוב, קודם כל שנהיה בריאים כולנו, ושאכן לא נאלץ להגיע לקורונה. האדם המבודד, אם ישנה אפשרות לפני שבת, עוד לוודא שיהיה לו בשבת בבוקר מניין סמוך שהוא יכול יהיה לשמוע מביתו, מה טוב. אם לא, אז קודם כל שייקח חומש ויקרא לעצמו את פרשת זכור, את הפסוקים, ואם בפורים הוא כבר מסיים את הבידוד, אז בפורים הוא יאזין לקריאת התורה, ויתכוון על ידי קריאת התורה לצאת ידי חובת פרשת זכור, כי גם פה יש איזשהו ביטוי של מחיית עמלק. זה לא לכל הדעות, וזה גם לא מושלם, אבל בוודאי שתיקון כלשהו יש בדבר. ולקריאת המגילה, לו הוא יכול שוב שיהיה מניין סמוך לביתו, והוא יכול יהיה לשמוע בפורים גם את קריאת התורה, גם את קריאת המגילה, מה טוב. אם לא, אז שינסה למצוא, שיברר בביתו, אני מניח שישנם גם שכנים, מישהו עם מגילה שיעשה פעולה של גמילות חסד, יבוא לקרוא, כי צריכים לקרוא מתוך מגילה כשרה. אם הוא לא יכול במניין, בדלית ברירה, ישמע את קריאת המגילה בלי מניין, אבל שלא יפסיד. ואגב, גם אם הוא בחדר אחד והקורא נמצא בחדר מדרגות או מחוץ לחלון, יוצא ידי חובה, זה בסדר, אבל שישמע את קריאת המגילה מקריאה, ממגילה כשרה, זה מאוד מאוד משמעותי.